ערב טוב, ערב טוב, ספורט לייב צ'אט, תכף נראה מי מצטרף אלינו. ערב טוב לכולם, שלום תומר תירוש, לא ראיתי אותך מזמן, מה נשמע? היום יש לי אורח, אחד הספורטאים הגדולים של מדינת ישראל, אלכס אברבוך. אנחנו נחכה שיעלו עוד קצת. אלכס, בוא נחכה עוד קצת שנראה, אני רואה שכבר אלכס עושה שלום והי. אז תכף שאלכס יסמן לי שהוא רוצה לעלות, הוא יצטרף אליי. אביעד, מה נשמע? דורון, ערב טוב לכולם. אז הערב אחד הספורטאים הגדולים ביותר בהיסטוריה של מדינת ישראל, ללא ספק האתלט מספר אחת, אלכס אברבוך, עוד מעט תהיה כאן איתי. ארנון רצון, מה נשמע? מה שלומך יקירי? איזה כיף לראות אתכם ככה מצטרפים אלינו. אז הנה אלכס מצטרף, בואו נעלה אותו. גם ברוריה ביגמן מהוועד האולימפי, דוברת הוועד האולימפי, נמצאת איתנו כמו תמיד. והנה הוא. ערב טוב לכולם. מה נשמע, אלכס? בסדר, איך אתה שומע אותי, בסדר? שומע אותך ורואה אותך מצוין, אתה נראה טוב. איך הכל בסדר. מה נשמע? בסדר גמור. אחלה, לכיפק. אני אספר לך בינתיים גם למי שמצטרף אלינו תוך כדי שהפרויקט הזה שנקרא ספורט לייב צ'אט התחיל בתחילת ימי הקורונה שהיה לי קצת משעמם בבית ואמרתי טוב נעשה משהו עם ספורטאים ובאמת זה תפס וכבר הרבה הרבה ספורטאים מהארץ ומהעולם כולל מדליסטים אולימפיים שהתראינו ושוחחו איתי פה, אבל היום אני מאוד מאוד מתרגש שזה אתה איתי, אלכס, כי אנחנו מכירים כבר כמה שנים, וכל פעם שאני רואה אותך אני עומד ישר, כמו מתעמל בנבחרת, כי עומד לפניי אתלט מספר אחת של מדינת ישראל בכל הזמנים, אלוף אירופה, פעמיים סגן אלוף עולם, הרבה מדליות שהיו בדרך והמון הישגים, אבל הערב אני רוצה לדבר איתך בכלל על עצמך, לא רק על ההישגים, שאנשים יכירו אותך וידעו מי אתה. אז תודה. קודם כל אני אגיד לך שזה הרעיון שלי ראשון לייב שאני מדבר בעברית, אז היום לא יודע, אני ככה הזיק אצבעות, ובאמת יכול לספר לכם קצת מעבר מה שכתבו בעיתון וכולי, קצת גם יש לי היסטוריה מאוד גדולה גם עם ההתעמלות, אז ופה גם אם אתה תשאל אותי אז אני אספר לך כמה היו לי מאמנים מההתחלה, שעדיין אני זוכר איזשהו סיפור אחד שקפץ לי במקבילים, שזה צריך להיות רגליים ישרות, אז רגליים שלי היו ככה. אז קיבלתי מכה באזור של ירח, שעד עכשיו אני זוכר שזה הרגל צריכה להיות ישרה וצריך להיות פוינט. אז זה משהו... האמת שאני ראיתי אותך כמה פעמים באולם ההתעמלות, ואני חושב שהאתלטיקה, במיוחד הקפיצה במוט, משתמשים הרבה בכל מה שקשור לגימנסטיקה, לג'ימנסטיקס. אתם נמצאים הרבה בתוך אולם ההתעמלות. כן, יחסית אני, כן, השתמשתי הרבה בהתעמלות. בתקופה של ילדות היה לי... בוא נגיד, פעמיים בשבוע זה קבוע, היה לנו מאמן שמגיע, שעובד אצלנו בהתעמלות, הכל הסודות, עמידת ידיים, ובתקופה של יותר מקצועי עבדתי עם כמה מאמנים מאוד טובים ברמה הבינלאומי בהתעמלות, זה אחד מהם זה היה אלכס סלמחין, סלמחין, הוא היה 18 שנה מאמן של סרגי בוקוב הצמוד, הוא היה מאמן של התעמלות אמנותית, ואם אני לא טועה, התלמיד שלו, אני לא זוכר באיזה מקצוע, היה
היה מדליסט באליפות אירופה בנבחרת אוקראינה. וואו. אחר כך היה לי תקופה שעבדתי עם מאמנת קטרינה שהביא אותי לאליפות אירופה שנייה ב-2006, עבדתי בתקופה, והיא הייתה מאמנת שהבנות שלה היו בנבחרת ברית המועצות בהתעמלות מקשרים. אז זה קצת הבסיס, כן, ואני חושב שזה עוד היה המאמן שזה גר פה בארץ, יצחק, אני אזכיר אותו, כי עשינו גם סרטון להתעמלות לקביצה במות, ובאמת קביצה במות אומרים שזה בבנות 70% אתה צריך להיות מתעמל או מתעמלת, ובבנים כמובן כאילו אתה צריך להיות אתלט, יותר ספרינט, מהירות, כוח, וכמובן התעמלות גם חלק מאוד משמעותי שצריך להיות בקופסה במות, ואני חושב שזה בכלל, כל אחד צריך לעבור את ההתעמלות. אין ספק, אין ספק, זה הבסיס להכל בסוף. בסוף גם באולימפיאדה רואים הכי הרבה את האתלטיקה, התעמלות והשחייה, זה השלושה מקצועות שרואים הכי הרבה. דרך אגב, מי שהצטרף אלינו ונמצא איתנו עכשיו תוך כדי שידור, זאת נטע ריבקין, המתעמלת האולימפית שלנו, שלוש אולימפיאדות בהתעמלות אומנותית, אז ערב טוב לנטע, שמכבדת אותנו כאן, וגם בוריה ביגמן, סליחה? לא ארבע אצל נטע? שלוש, אצל שטילוב הולך להיות ארבע. אז אוקיי. כן, כן. אבל כן, כבוד גדול. גם אתה עשית שלוש אולימפיאדות, לא? כן, וכל אולימפיאדו זה היה משהו אחר. אולימפיאדה הראשונה זה היה ב-2000, לא יודע, זה... 2000 בסידני, כן. כן, מה שאני זוכר ש... הרבה דברים אני יכול לספר, אולימפיאדה, לחץ, אבל אני זוכר שבגמר, שאתה נכנס לאצטדיון, עדיין צמרמורת בתוך הגוף, כי זה לא משהו אחר, זה 80 אלף איש, לא יודע, אצטדיון ענק, תמיד גמר הוא אצטדיון מלא, וזה באמת, אתה הולך להיות ממש ככה קטן, אבל אחר כך אתה לוקח כל מה שיש לך, משפחה, מדינה, הכל, וזה משהו אחר, לא, אין כמו אולימפיאדה, אולימפיאדה זה, אני חושב שזה במדינת ישראל צריכים לברך או להסביר מה שצריך בשביל להגיע לשם, זה כבר הישג גדול. כן, זה הישג גדול. דרך אגב, הצטרף אלינו גם פיטר פלצ'יק מהג'ודו, ספורטאי ענק, שאני מאחל לו שיהיה באולימפיאדה טוקיו, הלוואי ותהיה אולימפיאדה בשנה הבאה, אז מאוד נחמד, וגם פירה וורונוב, שופטת בינלאומית בהתעמלות אומנותית. אני ככה מדי פעם מזכיר שמות, אתה יודע, עושה כבוד לאנשים שבאמת תרמו הרבה לספורט. אלכס, אני רוצה ללכת איתך, הנה, פיטר פלצ'י כותב, אלכס המלך, איזה כיף. אני רוצה ללכת איתך להתחלה, דווקא נולדת בירצ'וק? ירקוץ. בסיביר? ירקוצק. כן. בסיביר, ספר לי מה זה שם, איפה, מה זה, זה נשמע לי כמו סוף העולם. זה כמעט ככה, זה עד שאתה נוסע למוסקווה, ואחר כך ימינה 5,000 קילומטר, במטוס. זה הכל, רק 5,000. 5,000, לא יודע. קודם כל, אין מה לעשות, נולדתי שם. אני אגיד לך שזה עיר עם 600,000 איש תושבים, זה עיר מרכזי של, לא יודע, מסביב גם ערים שזה כמו מרכז כזה. אתלטיקה הייתה מאוד מפורסמת בעיר הזאת, יחד עם ענפים כמו התעמלות אומנותית. היא הייתה שם אחת המתעמלות גדולות בשנות ה-90. וכמובן התחלתי אתלטיקה כי ההורים שלי, אבא שלי מאמן באתלטיקה ואמא הייתה ספורטאית ומאמנת באתלטיקה, אז משפחה ככה תמכה, ואני אגיד לך שזה הסיפור ארוך, אני התחלתי מאתלטיקה קרב 10, היה לו מאמן. רגע, אבל באיזה גיל בכלל התחלת אתלטיקה? כאילו היית בעצם הולך עם ההורים לעבודה שלהם. אז שאלה מאוד, כשזה עוקבת אליי כמה זמן, אז אמרתי לה, אם אני מתחיל אתלטיקה, נראה לי שזה בגיל מינוס אחת, אבל רשמי אני נראה לי
התחיל אתה בגיל 9. אז בברית המועצות היו נותנים איזשהו קלסר כזה, שאתה צריך לשלם שם דמי השתתפות כל חודש, לפי הרמה. אז הרמה שלי הייתה אגורה אחת היה צריך לשלם. נותנים לך איזשהו חותמת שם, ואתה ממשיך כל חודש, תביא אגורה אחת. אתה אז מקבל את הסטמפה. כן, ומגיל 9 אני זוכר שהתחלתי פעמיים בשבוע, ואחר כך עולה, ואחר כך זה התחלתי קרף 10, ואחר כך התחלתי, עברתי לקפיצה במות, כי הייתי מאוד קטנצ'יק, בוא נגיד ככה, ויותר מתאים היה לקפיצה במות, לא בקרף 10. אם הייתי כמו פיטר פלצ'יק, הייתי הולך לקרף 10. ברזל מעל 20 מטר ועבדת ענק, והמועדון קפיצה במות בירקות היה מאוד מפורסם בשנות 70, בסוף שנות 70 היה שם בית ספר לקפיצה במות C של בית ספר ב-85, 84, 5, 60 ולא יודע, 5-60 היה עוד 5-7 ספורטאים, והיו שם קונסטנטין וולקוב שהיה די גם בחורף, ובחורף מינוס 30 ובקיץ מטורף. תגיד אלכס, אתה שומע אותי טוב? אתה רואה אותי טוב? אתה קצת עם אינטרנט, לא יודע, קצת אתה רוצה שאני אבדוק אצלי? כן, כן, תבדוק, תראה שזה בסדר. אתה שומע אותי טוב עכשיו? עכשיו יותר טוב. שנמצא איתי בלייב צ'אט כרגע, אנחנו תכף נחכה שאלכס אברבוך יתחבר אלינו. בואו נראה. אז כל מי שיצטרף, היי תמי, מה העניינים? תמי נאסי, התותחית, בואו נצרף את אלכס אברבוך שוב. מקווה שהפעם זה יהיה בסדר. אלכס אברבוך, הנה הוא חזר אלינו, עכשיו יותר טוב? אני מצטער, נראה לי שהתחלנו לדבר על סיביר, אז פה נראה לי מישהו התחברה ביחד עם מסעד, אני יודע. אם יש בעיה, לא קורה כלום, יוצאים, חוזרים עוד פעם, זה בסדר. הנה, אני רואה שגם דיאנה, הבת שלך, נדמה לי, מצטרפת גם. כן. אלינו רגע. תגיד, אז בעצם המאמן הראשון שלך זה היה אבא? לא. המאמן שלי ראשון, לא, המאמן שלי ראשון לא היה אבא,
עם אבא התאמנתי מגיל 21 עד 24 בקרב 10, אבל ראשון היה סרגי קצ'נקה, ועכשיו אני בקשר איתו טוב כמו חברים. לא ידעתי שזה אפשר ככה לעשות, כי הפרש בגיל מאוד מאוד גדול, ויש לו עכשיו ילדה שקופצת מאוד, אז אני עכשיו קצת כמו מודרטור כזה, נותן מנטור שזה אני יכול לעשות, ודווקא מתקדמת, קפצה 3.80 בגיל נוער. אז ככה העולם נותנת לנו להיות. עכשיו אני רואה טוב. יופי. תגיד רגע, אלכס, היה לך גם אח שהיה אתלט, אני הבנתי שהוא היה קצת יותר מבוגר ממך. הוא היה גדול ממני בחמש שנים, הוא היה תאונת דרכים בשנות 96, והוא הולך לעולמו, אני באמת, הוא חסר לי. והוא היה רץ 800 מטר, מאוד אוהב את השפות, הולך ללמוד באוניברסיטה של שפות אנגלית וצרפתית, אני פה עם השפות, אני פשוט, אם יש מדי לתת לי שזה אני מדבר בעברית, לא יודעת שזה אני ככה אגזיק. והיה סיפור ככה, הוא היה רץ 800 מטר, כל הריצות בינוניות זה אנשים משהו, לא יודע, עולם אחר. הוא היה קם בשעה 7, אוכל ארוחת בוקר, הולך לישון, וב8:30 הוא היה קם בשביל לרוץ שם בבוקר איזשהו אימון, 10 קילומטר, פעם כמה שתכנית. אני הייתי יושן עד הרגע האחרונה, אני זוכר, הייתי קם, אם זה היה אימון ב-10, הייתי קם 9:45, הייתי מספיק לשתות כוס תה עם סנדוויץ' וקילומטר וחצי לרוץ עד לסטדיון איפה שהגרנו, אז נראה לי שזה ככה גודלים. אז כן. אתה מתגעגע אליו. מאוד. איך הייתה העלייה שלך לארץ? בעצם באיזה שנה עלית לארץ? כתוב לי פה ב-99. כן, הרשמי עשיתי עלייה ב-99, אבל כל הסיפור התחיל קצת יותר לפני. פעם ראשונה הכרתי את הנבחרת ישראל בשנת 96, הייתי באליפות אירופה, הייתי מייצג את הרוסיה בקרב 7, הייתי מקום 6 שם, קפצתי עם עמוד בקרב 7, 5.60, ותגיע נבחרת ישראל, אני זוכר את היה קוסטה סמיונוב, אם אני לא טועה, גם דני קרסנוב היה, תראו אותי ברוסית, הסבירו לו, אלכס, מה השם משפחה היהודי, מה אתה עושה ברוסיה, תבוא לארץ. לא יודע, תאמין לי שזה, בתוך רוסיה, אבירבוך, לא שמעתי, לא ידעתי שזה יהודי, לאט-לאט, כי סיביל, אין מה לעשות, יותר מסביל, לא שולחים. אז בסוף הבנתי שזה כל האווירבוכים כבר בארץ. אז עשיתי עלייה, כולם אומרים, אלכס, מה אתה רוצה? רק 600 אווירבוך גרים בתל אביב. אמרתי לו, מה? אז באמת, לפי הספר של טלפונים. אז זה משהו, היסטוריה בקצר, אבל בגדול זה התחיל ככה שזה הסבא שלי, הוא היה פצוע במלחמת שנייה, שלחו אותו לבית חולים בארקוצק, להתאוששות, שם הייתה אהבה, נולד אבא שלי, וסבא שלי ברח למוסקבה. זה, לא תפסו לי אותו במילים, אבל באמת אחרי, בשנות 45, הייתה, נראה לי שזה עולם אחר היה בכלל. אז אחר כך הם לא נפגשו, ורק אחרי 40 שנה, בדיוק ב-94-95, הסבא אני מצא את האבא שלי, מתחיל פה עוד קשר, ושראיתי שלי, הבנתי שזה יהודי, זה משהו יהודי. ופה יחד מתחיל להיות גם סבא, וגם נפגש ראשון עם נבחרת ישראל, קצת התחיל להיות שיחות טלפוניות, וב-97 הגעתי לארץ להשתתף באליפות ישראל פתוחה, בשביל להכיר קצת, בשביל להבין. אבל חום היה כמו היום. תאמין לו שזה משהו היה מטורף בשבילי. אתה מקבל מכת חום, אתה בא מסיביר, אתה מקבל פה פתאום. אני באמת נמצא פה, יש לי תמונה אחת, אני אומר לכם שתבינו מה זה סיביר. איפה אתה? אתם רואים מה זה סיביר? זה... וואו. זה סיביר, לא? זה לידי.
תאמין שזה ילד מאיפה שזה, יודע שזה שלג, זה טבעי, מגיע בחום כזה, אבל לאט לאט התרגלתי. תגיד, אלכס, זה היה לך, נוח שפתאום ראית שיש פה כבר ספורטאים דוברי רוסית ומאמנים דוברי רוסית, כי זה חצי רוסיה פה. אני אגיד לך שזה בספורט, למשל כמו אתלטיקה, התעמלות, אני יודע עוד כמה, זה באמת, אתה יכול לדבר רוסי חופשי וזה לא מפריע. קודם כל זה עזר לי, מאוד את לעשות תקשורת, אמרו לאלכס, מה אתה רוצה? 8 מיליון פה תושבים, 1.1 מיליון רוסים, כל רביעי זה רוסים. אם אתה לא נמצא, וזה באמת ככה, היה כמה חבר'ה שעבדו באצטדיון אתלטיקה, מאוד עזרו לי לשאול משהו, אבל באמת זה בכיף. על כמה שזה שפות שאתה יודע, וזה היה כיף. כי למשל, כשאני נמצא או בתחרות עכשיו או איזשהו בחו"ל, אף אחד לא יודע שאתה מדבר בעברית כל מיני טיפים, טכניים, רגל, אף אחד. לא מבינים. וברוסית אתה מתחיל לדבר משהו, מבינים, באנגלית עוד יותר. כן. עוד עברית, בעוד עכשיו עוזר, אם אתה רוצה משהו לעשות, סודיות כזה, קשר בין ספורטאי למאמן, למשל טקטיקה, לקפוץ, לא לקפוץ, תסתכל. כן. העברית חבל הזמן עובד. איזה סוג של ילד אתה היית כשהיית קטן? היית שובב? היית אנרגטי כזה? כן, אני קודם כל נשארתי גם בספורט ככה, איך מילה כזאת, חולרי. חולרי, שזה לא יודע להפסיק, יכול לרוץ, אני לא יודע, אני... וזה אני חושב שזה דורש בספורט להיות קצת יותר ככה פעיל ולהיות, כן. אבל היה לנו מאמן גם ככה, הוא נתן לנו ולמד לנו, המאמן ראשון, שיסיים את המשחק, תיתן את הכל, ואחר כך תמות. אם אתה היית בבמן, הוא היה עוד יותר חולרי מכולנו, ואני חושב שזה מאוד טוב. המאמנים זה משהו, זה משהו. אז הגעת לארץ, בלי שפה, אתלט מצוין, וכבר היית נשוי בעצם, חתנת עם נטשה כבר ב... כן, הגענו לארץ, הנטליה הגיעה שנה אחריי, כי סיביר, ישראל, לא יודע, זה צריך קצת משהו להכין, ופתאום להגיע לפול, ואחריות על משפחה, ותוכנית מקצועי, אתה יודע, там, הרבה פעמים אתה נמצא במחנה אימונים ואת אחריות, אבל אתה בסיס, האירודרום כזה, אתה צריך לבנות שזה יהיה לך המשפחה שם. אז לקח לי זמן, ונטלי הגיע באפריל שנת 2000. אתה חושב שעצם העובדה שהיא בעצמה הייתה ספורטאית בעבר, מתעמלת, זה עזר לה להבין אותך, את החיים הספורטיביים שלך, כי אתה או באימונים, או בחוץ לארץ בתחרויות, זה לא פשוט. אחת משמעי, אני חושב שזה החלק שלנו בחיים, שנמצאת איתנו, צריכים להבין אותנו, ובגלל זה אנחנו כבר, היא סופרת שנים, אני לא, אני כבר הבנתי שזה טוב, אז אני חושב שזה כן, מאוד עזר, והייתה מתעמלת בהתעמלות מכשירים ברמה מסוימת, והייתה אלופת רוסיה באירוביקה ספורטיבי בשלישייה, לא יודע אם הסברתי נכון. הסברת טוב. אז כן, מאוד עזר. תספר לי על הילדות שלך, על הבנות שלך. קודם כל, כולם בחובה עברו את הספורט. התניה הגדולה שהגיעה יחד הייתה בהתעמלות אמנותית, אחר כך היה בשחייה, ואחר כך כבר החליטה שרוצה להיות בבלט, בבלט מודרני. עכשיו היא דיילת באלעל ומחכה שזה... יחזור. גם נטוס, היא בת 26. דיאנה האמצעית היא בת 17 עוד כמה ימים. היא הייתה בטניס הגדול. זה פשוט היה קרוב לבית והיה נוח, ואני חושב שזה גם מאוד עזר לה. אחר כך היא החליטה שרוצה לעבור לאתלטיקה לבד, עברה לספרינט, ניסוחות,
ומתאמן אצל חברה שלי, רנה לנסקי, שהיינו יחד במשחקים אולימפיים באתונה. נהדרת. תאמין לו שזה לסיפור ספורט, אני יכול פה, אולי אני אחר כך לכתוב דוקטורט או ספר שאנחנו יכולים להיות יותר ברמה אחרת, אולי זה נדבר בהמשך. וקטנטונת עכשיו עושה את החיים שלה, גם עושה ספורט, סוג של ספורט, זה ריקודים סלונים. סלונים כבר סיימה, היפ-הופ, בלט קצת של בשביל בסיס, דוגמנים בינלאומיים. היא היום המפורסמת במשפחה, אנסטסיה. כן, עקפה את הכולם, עושה, ואני חושב שזה, בוא נראה, אבל הספורט זה, אני חושב שזה חובה לעבור. אם יש לך משהו להגיד להורים, לילדים שמתחילים ספורט היום, מה אתה ממליץ, כאילו? אם היית יכול לחזור אחורה לאלכס אברבוך בגיל 10, מה היית אומר לו? אני לא יודע, בגיל 10 אצלי לא היה טלפון, אז ספורט היה קטן. איזה הבדל, איזה הבדל. יצאו לרחוב לשחק. תאמין לי שזה לא היה משחק, נראה לי שזה גדל כמו בנדיט. לא יודע איפה אחריו. ואני חושב שזה ספורט, תרבות, אני לא יודע, כל תעסוקה של ילד, זה יותר מביא אותו לרמה אחרת. כי יותר מילה תרבות זה יותר נכון, אבל אחר כך אם אתה נכנס לאיזשהו מערכת מקצועי, אז אתה ממשיך, יש משהו בדברים טובים בזה. לא יודע, אני... שמספר לילדים, לא ידעתי, אז אמרתי לו, בואו נעשה לכם שיעור גיאוגרפיה, איפה הייתי בתוך ספורטאי. ובאמת, הייתי בהרבה מקומות, ואני חושב שזה בגלל זה אני קצת רואה את הצבעים אחרים בתוך מישהו, אולי אנשים אחרים, כי דיברתי הרבה עם נשים, ואני חושב שזה נתן לי ויז'ן, ולפעמים אנשים לא יכולים להבין אותי, ואני שואל למה, ככה זה טבעי, כי... ואחר כך אני חוזר שמין שזה הזיכרון וכל ידע מה שראיתי זה משהו אחר. ואני חושב שעכשיו אני שואל בשביל מה ילד ישראלי צריך לעשות ספורט וזה מה זה נותן. תלמדו, צריך להיות יותר חכם, מקצועי, להרוויח כסף, אבל אני חושב שזה בלי ספורט זה לא. אני רואה עכשיו איך... הרבה מבוגרים הולכים לרוץ ואומרים שזה וואה, לא רצתי, למה אני לא רצתי? ואני רואה שזה אחרי תוכנית נינג'ה, כולם הלכו לעשות ג'ימנסטיקס, פה התעמלות, ואנשים בגיל 30 עושים גלגול קדימה ושמחים ככה שזה כאילו, עשית, איפה הייתם בגיל 9-10? כן. וקרוספיט... כל הדברים האלה זה ממש מחזיר את אותי בעיניים שמה שאני עשיתי בגיל 11-12, אבל הלוואי שיעשו ספורט. ואני חושב שלא יהיה איזשהו כדור או תרופה שיגדל את הלב שלנו להיות בריא. אין ספק. אתה יודע, אני שומע אותך מדבר, ואני כל כך מבין על מה אתה מדבר, אני כל כך... מזדהה עם הדברים שאתה אומר, כי אתה יודע, עברנו פחות או יותר את אותה דרך של ספורט, כל אחד בענף שלו, אתה מכיר את הענף שלי מאוד טוב, גם כן את ההתעמלות מכשירים, אז קודם כל אני חושב שאף פעם לא מאוחר, אם יש אנשים מבוגרים שרוצים להתחיל לעשות ספורט, אז בסדר, אתה ואני יכולים להגיד, יופי, הוא מתלהב מגלגול או מאיזה טיפוס על קיר, אבל שיעשו, יותר טוב שיעשו, וזה... זה מצוין. אדרנלין הזאת שאתה מקבל בספורט, אתה לא יכול לקנות אותו בשום מקום. זה כאילו, לא יודע. אני אגיד לך שזה לפני כמה חודשים הצטרפתי על האייס הוקי. כן. לא יודע, אמרו לי, כאילו למדתי קצת ברוסיה, אבל לא כל מקצועי. קיבלתי ציוד, הכל, נתנו לי מקל, למה? שלא אני לא אפול. והיה לי חיכות שם, שמו לי במקום, חיכיתי לעשות גול. עשיתי גול, לא יודע, הייתי שמח כמו ילד, לא יודע, גול, לא יודע, עשיתי שם הצגה,
חבל הזמן, ואני חושב שזה לא יודע, תעשו ספורט, תעשו בפרופורציות כמובן, אבל... האדרנלין, אצלך אתה תחרותי גם, אז אתה, לא משנה, אשים אותך עכשיו באיזשהו מקצוע, אתה תרצה לנצח. אין ספק, אני, אתה יודע, אני הולך עם אשתי בשבת בבוקר, בים, מתל אביב עד לחוף הצוק וחזרה, ואנחנו רואים כל כך הרבה אנשים עושים הליכה כבר בשבע בבוקר וצועדים בים, וזה מבורך, זה ממש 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 טוב. אבל רציתי לשאול אותך על העניין הזה של הגיל, אתה עוד מעט תהיה בן 46, אם אני לא טועה, נכון? נכון, נכון, אני לא אישה, אני יכול להגיד שזה, אני 46. אתה, כן, עוד מעט בן 46, איך הגיל משפיע עליך? כי ראינו אותך בנינג'ה VIP, ואתה תקשיב, אני... אתה יודע, אני עוד מכיר אותך, אז אני בבית, וזה, אנשים השתגעו ממך, זה מדהים. פשוט מדהים מה שעשית שם. לא, קודם כל, גם הפתעתי גם אני, אבל כל העבודה, מה שעשיתי בתוך ספורטאי ובהתעמלות, ידיים, כל הזמן אנחנו בידיים, אתה מחזיק ידיים, וזה גם היה עוזר לי, אבל הייתי מופתע קצת, כי הייתי מתחרה שם מול חבר'ה, בנות 20, 22, כאילו, חבר'ה, סליחה, הייתי בין 41, 2, 3, לא זוכר, 3, 42. די כבר, לא התאמנתי, אני הייתי הולך, עושה לא משהו ספציפי. ובאמת, אבל אני חושב שזה ספורט והכנה עזרה לי מאוד, כי בזמן האחרון מאוד עבדתי בתוך ספורטאי עם הפסיכולוג ספורט, פרופסור בוריס בלומנשטיין, מלאים לו כובע ומאוד עזר לי. להתכונן כמו שצריך לליכות אירופה ב-2006, ושם מאוד השתמשתי איך להיות בריכוז, לא לפספס את התנועה, ולתת הכל, כי הסוג של בנינג'ה, לא נותנים לך לנסות, כאילו אומרים זה ככה וככה וככה, אתה צריך לעשות זה, ואתה צריך איכשהו להפעיל את ה... לא יודע, כוח, בתוך שנייה לשנות את התנועה, לעשות, וזה... זה לא פשוט, אתגר מאוד מעניין, תרם נראה לי שזה לעם קצת לזוז ולעשות ספורט, לצאת לכל מתקנים, מתקני כושר, קיר טיפוס, אני אגיד לך שזה לפני תוכנית נינג'ה, כמה חברים, הבנתי שזה באיגוד, בגלל שזה גם עכשיו הוא ענף אולימפי, אז היה להם 120 ספורטאים, עכשיו 8,000 שם, יותר מהתעמלות ואתלטיקה יחד, מטורף, מטורף מה שזה עשה. תשמע, אתה באמת, בטח אומרים לך ועצרו אותך ברחוב ודיברו איתך וכאלו, זה היה פשוט נהדר, אבל אין לי ספק בכלל שאתה מדבר על הריכוז של ספורטאי, כשאתה עומד בתחרות, באליפות אירופה, אליפות עולם עם אמות, ומתרכז לפני הקפיצה, אתה מכניס את עצמך לסוג של בועה כזאת, לסוג של זון, וזה בדיוק מה שראו עליך בהבדל מה-VIP האחרים, כי אתה ספורטאי, אתה באת עם הכלים האלו של ההתעמלות בתור ילד, של האתלטיקה, של הקרב 10, של הקפיצה במות, ולי לא היה ספק שאתה תנצח, אני ידעתי שאתה תנצח, כי רואים את זה, אתה בא עם כלים אחרים, והכלים האלו, גם אם יש ילדים או אנשים שהם לא יגיעו לרמה שאלכס אברבוך הגיע, להיות אלוף אירופה, או סגן אלוף עולם, או אלוף המכבייה, אלוף ישראל, מחזיק את השיא הישראלי, באמת יש לך כל כך הרבה רקורד מאחוריך, אבל הספורט נותן לילדים כלים לחיים בכלל, לא רק לספורט. זה נכון, כי ספורט נותנת הרבה דברים וגם מאוד עוזר לי עכשיו. היו לי כמה דברים בחיים בארץ, אמרתי לו, די כבר, ללכת. אמרתי לו, אני רוצה, עד הסוף, אני רוצה ללכת במסלול הזה, להגיע לתוצאה, אולי זה נכשלתי, אולי נכשלתי, אבל עד הסוף. וזה מאוד עוזר, ולא לבטל, להתמודד עם הלחץ, כי לפעמים לחץ לוחץ לך, לא יודע, מנהלים, לא יודע, עוד מישהו, ואתה צריך איכשהו לצאת, זה אחת. אתה צריך להתמודד עם זה. אלכס, תספר לי קצת על הבעיות שהיו לך עם איגוד האתלטיקה. אני יודע שאתה היית מנהל מקצועי, וקראתי פה ושם כמה כתבות שמאוד, באמת, עשו לי הרגשה לא נעימה, כי אני חושב,
שמעבר לכבוד שצריך לעשות לך כספורטאי, יש לך הבנה מקצועית שאין לה הרבה ספורטאים ומאמנים בארץ. ואני יודע שאתה באיזשהו שלב היית מנהל מקצועי, גם לקחת את הקפיצה במות של נשים כפרויקט. מה קרה עם כל זה? איפה זה היום? אני רוצה לדעת. אני אגיד לך שזה... נו, איגוד אתלטיקה, אני חושב שזה בספורט יש... מספיק לנו לדבר יותר מדי פוליטיקה, ואני הייתי בן אדם ש... שמדבר איפה שזה צריך לדבר על מקצענות, ובאמת איך צריך להבין, ופה נראה לי יש את הבעיות שלי, אבל זה בעיות שלי. לגבי התעמלות, אלתמי פרויקט הקביצה במות נשים, התחלתי, איך להגיד, להתחיל אותו, להסביר איך אפשר להגיע להישגים, ובשנת 2011 או 2010, התחלתי, בניתי מצגת, אמרתי לחבר'ה, תעשו קביצה במות, תחו את הבנות מהתעמלות מקשירים, תמשיכו לעשות את המשהו, תחו את האנשים יותר רלוונטיים לקביצה במות, כי קודם כל יותר קל להגיע להישגים, אני אסביר לכם למה, כי למשל בקביצה במות עשיתי את הסקר, שבקביצה במות נשים, האירופה תמיד קופצת, בוא נגיד שזה אפריקה כמעט לא קופצת, יש ביפן קופצות ובסין, אבל אין בכמות מאוד מאוד גדולה, אפשר להגיע להישגים. ארצות הברית, בברזיל פחות, כל דרום אמריקה, כאילו פחות קופצת. זאת אומרת שזה סך הכל היה שם כמו בג'ודו, פלוס מינוס, 50 מדינות שמתעסקות בקביצה במות. וזה לא כמו כמו בספרינט, אתה יכול להגיע להישגים, אבל זה צריך לבנות. אז בסוף הצלחתי לגייס איזשהו תקציב קטנצ'יק, זה היה בשנת 2016, ובדרך שם כבר לפני שנה פיתרו אותי בסיפור מדהים, אז אני לא יודע, אז אתה צריך לפנות לאיגוד אתלטיקה, כי עדיין רשמים לא אמרו משהו כמה, כי בשימוע אמרו לי שזה, אלכס, אתנה לא מרוצה ממה שאתה עשית, אמרתי לך, אחר כך אומרים שזה גם מנהל הספורט לא מרוצה, כולם לא מרוצים, אבל היו הישגים. בדיוק מה שבניתי, התטרפו לפרויקט דני קרסנוב כמאמן בראשון לציון, היה לי מאוד חשוב לעשות את המעגל של מאמנים, עדיין אנחנו בקשר, קוסטה סימיונוב, שעכשיו מוביל את הקביצה במות נשים ברעננה וכפר סבא, הצלחתי להביא שם מזרון, קפיצה במות מירושלים ישן לרענן, ועכשיו הוא שם מגדל, אז בניתי משהו? אוקיי. אז המון פוליטיקה, ואני חושב שזה מה שמפריע לספורט הכללי, כמו כללי בארץ. אבל התחלף שם עכשיו מנכ״ל, לא? באתלטיקה העת. התחלף, זה, בוא נראה מה יש, אבל אני חושב שזה סביבה, זה משהו אחר. אני אגיד לך שזה... אני חושב שזה זה צ'אט, מה שאתה עושה, אנחנו נעשה אותו מיוחד, ויש לי שעה וחצי להגיד על הנושא, דברים, מה שקורה בספורט. אז בעצם איפה אתה היום? מה אתה עושה היום? היום אני אחראי, מנהל מקצועי למועדון אתלטיקה, שפתחתי אותו יחד עם חבר שלי מולי מלכה ב-2010. יש לידר נתניה, לידר ירושלים. לידר ירושלים עכשיו מדורג מקום 2-3 בארץ אחרי מכבי תל אביב, ומנסים לקדם את האתלטיקה בדרכים מה שיש, ועכשיו מה שמאוד מרגש אותי ומאוד לקחתי ברצינות את לקדם את הסטטוס מאמן ומקצוע מאמן בארץ. אני חושב שזה הנקודה ייתן קפיצה משמעותי לכל הספורט. כדורגל, כדורסל, תמלות, נו, מאמנים רלוונטיים לעשות, תסבירו לי מה בדיוק, ושלא יהיה השלמת הכנסה, או שלא יהיה עבודה שלישית או שנייה, ואני חושב שזה ייתן לנו יותר. זה כל כך חשוב, כל כך חשוב, אני איתך, אם אתה צריך ממני משהו, רק תגיד, כי זאת משימה מאוד מאוד חשובה, אנחנו נאבקים על מעמד המאמן במדינת ישראל כבר הרבה שנים, אני חושב שזה,
אבל אני חושב שזה המעמד הזה כבר זז. התחלנו להקים את העמותה, צריכה להיות לקבל אישור לרשם העמותות, וזה יתגלגל. אני מקווה שזה כמה שיותר יצטרפו, זה אנחנו כולם נהנו מזה, ונזיז את גם חוק ספורט, שזה כבר מ-1980 לא השתנה, כאילו ישר, מה לעשות, מי מאמן, איזה דרגה יש לך, מי אני מאמן, יש מאמן ותיקים, קצת להגיל וגם לעזור, להתקדם, להיות יחד, אנחנו נעזור אחד על שני, אני חושב שזה בטוח. לגמרי. אני רוצה לקחת אותך בזיכרון, לשנת 2002, אליפות אירופה במינכן, אתה זוכה במדליית זהב, זה בדיוק 30 שנה אחרי פעולת הטרור ש11 החללים שלנו במינכן, באולימפיאדת מינכן. תספר לי על ההרגשה, על מה אתה זוכר מזה, אם הבנת בכלל כמה זה סמלי, כמה זה סימבולי הניצחון שלך, שהמדליית זהב לישראל במינכן. אז אני אגיד לך שזה באמת, אליפות אירופה זה כבר אצלי, לא יודע, לכל החיים אין מה לעשות. ואני אגיד לך שזה בשנת 2002, לא כל כך הבנתי מה עשיתי, איזה משמעותי. וכל שנה, לא יודע, כמו יין כזה, שזה הטעם, כל שנה, וואו, וואו, וואי, איך זה היה, איך היה. פתאום אני מזכיר איזשהו ניואנסים קטנים, איך הייתי, מה עשיתי, מה התקשרו, איזה משמעותי, אחר כך אני נפגש, הרבה אנשים עדיין עוצרים אותי ומספרים לי איזשהו סיפור, מה שסביב אליפות אירופה. אחד האחרונים, יש לי תלמידה אחת בקפיצה במות, לא ברמות גבוהות, אבל קופצת מות, השורשים שלי מצרפת. אז זה אומרת שזה, הסבא שלה גר בצרפת, ואימא שלה עכשיו נסעה לבקר אותו, בן 90, מצא איזשהו עיתון, ובתוך עיתון, בעיתון הראשי, כתוב כאילו תמונה שלי עם הסיפור 2002, כאילו, וואל, איזה יכול להיות. וזה באמת אמיתי. וכל הסביב זה כן, ניצחון, פודיום, התקווה, שני גרמנים, שר החוץ, ג'מון פרס מתקשר, אריאל שרון, זה כאילו כמו סביב הזה, זה משהו. נוואי, זה כמו סרט, זה סרט כאילו, אי אפשר היה לביים את הסרט הזה יותר טוב, שיהיו מקום שני ושלישי שני גרמנים. ואחר כך כל הסיפור שאני הייתי מגיע לאליפות הזה, לא מישראל, היינו במחנה אמונים באירופה, בהולנד, אז אני מגיע, איך ביטחון מקבל אותך, אני רואה שזה, הגעתי, כבר התחילו להגן אלינו, הלכתי לשבת במכונית, לא הצלחתי לפתוח, לא הבנתי למה, אבל הגיעה המכונית עם הלטות ביטחוני, לא יודע, היה מאוד קשה, אחר כך הביא אותך למלון, וכאילו מלוו אותנו בביטחוני, זה משהו, לא יודע, הרגשתי ראש הממשלה מאוד בטוח. אחד הסיפורים שזה כל הספורטאים מהכפר הספורטאים מגיעים לאצטדיון באוטובוס. והנבחרת ישראל אתה מגיע במוניות פרטיות, ב-MV. אז כן. אני חושב שאתה מגיע לגמר, זה מאוד עוזר לי, פסיכולוגי, לא יודע. אתה מגיע לגמר, כולם באוטוסוף עומדים, אתה מגיע במכונית ב-MV, הביטחון פותח לך דלת, יש לו דלק, אתה יוצא כמו שצריך, הולך יחד איתו, חבר'ה, אל תתקרבו איתי היום, אני הולך לעשות משהו. זה כאילו, זה יש משהו, כאילו, לפחות אני הרגשתי ככה, וזה מאוד עזר לי כל ביטחוני, ופעם אחת גם השתמשתי בזה בסיפור אחר, באליפות עולם באוסקה, ביפן, אם זה מעניין, אני גם יכול לספר. כן, כן. אחרי חימום, אני יודע, זה תמיד, אתה מתחיל להיות בריכוז, אתה, כמו שאתה אמרת, אתה הולך להיות ככה, ותמיד בדרך מהחדר, באצטדיון חימום לקולינג רום, תמיד מישהו בדרך, היי, אלק, שלום, בהצלחה, זה כאילו מוצאת מריכוז ומוציא אותי מאנרגיות, אז עשיתי ככה, כן.
שניים, איש ביטחון, היה מאמן את יקטרינה, והיה מאוד, אני רוצה להגיד תודה לציפי פאק, פיזיותרפיסטית, שזה אתה נלחמתי. אני מכיר אותה טוב, היא הייתה פיזיותרפיסטית שלנו גם. וכל הצוות, מה שהיה עוזר לדוקטורים, לפיזיותרפיסטים ופסיכולוגים, לא יודע, לכולם, אז עשיתי ככה. אמרתי לו, אוקיי, לא להפריע לי. אני אמרתי לו, ביטחון ראשון הולך מקדימה, שני מאחורה, יקטרינה מאמנת בצד ימין, ציפי עד פה. לבו אותי מפה עכשיו עד קולן קרום, זהו. מישהו מתקרב, מכות. אני קצת סגרתי את הראש עם הכובע. אתה הולך, לא יודע, בבשלי נתן זה כאילו, זה משהו, לא יודע, ככה אני הייתי נכנס לתחרות עם זה... זה הייתי מאוד עוזר לקבל משהו, וכמובן, הדרך הייתה 20 שניות, 30 שניות, ושקט כזה. תחשוב שאתה כן. בשקט, מקדימה, איש ביטחון, לא סתם כן. בחוק מלחוף עם הגב, כן. פשוט סטוריה לגב, מאחורה, כאילו, הבנתי שזהו, הביאו אותי לסטדיון, אני צריך משהו לעשות, ובאמת היה לי תחרות מאוד מוצלחת. קפצתי 581, הייתי כבר לא צעיר, 2006, הייתי 30, בין 32, והייתי מקום 7 או 8, 7. זה היה... אלכס, הייתי מקום 7 באליפות עולם, אומרים שזה, אלכס, אתה... כן, היו כבר כאלו שאמרו ש... גמרת את הסוס, אתה יודע, אבל אנחנו מכירים את זה, העיתונאים בארץ לפעמים ממהרים, אם אתה לא עושה איזה הישג בשנה אחת, כבר אתה גמור. תגיד, השיא שלך זה 5.93, יש מישהו בארץ שמתקרב לזה בכלל היום? יש בכלל קופצים במות היום? קופצים במות יש, אני חושב שזה, יש פה, לא יודע אם מישהו יתקרב, כי זו תוצאה מאוד, מאוד גבוהה, אני רוצה כן. להגיד שזה בעיניים, טכניקה של קביצה במות 5.90, 5.70, 5.60, זה לא טכניקה של 5 מטר ו-5.20. ואני חושב שזה, לא רוצה להפריע להגיד משהו למאמנים, אבל זה צריך להיות שם. הטכניקה היא כמעט לבד, אני חושב שזה בהתאמנות, זה אותו דבר, אם אתה עושה סווינק, תנופה, זה צריכה להיות אותו דבר, והיא צריכה להיות יותר חזקה, שם אתה יכול לעשות שני סלטות מעל, לא יודע, מתח וכל הדבר. נכון, נכון. כמובן, סביב כל הספורט קצת, כי בקיץ אני התאמנתי כמעט 3 אימונים ביום שהייתי ילד, פה ילד קצת קשה לו, כי הוא רוצה אולי, אבל אני מצטער, אני לא יכול, כאילו, אף אחד לא יכול לתת לי את המסגרת כזאת שאתה יכול, ואני מקווה שזה, אני אגיד לך שזה קביצה במות נשים, תהיה הפתעה, ואני מקווה שזה 24 יהיה לנו נציגה שם, אם זה יהיה תוכנית והשקעה לדור הצעיר שמתאמנת פה, ואני אגיד לך שזה נעמה ברנשטיין, חזרנו על הקביצה במות, היא מהתעמלות. מהתעמלות, אני זוכר אותך, בוודאי. גם מהתעמלות, אז קביצה במות עם התעמלות זה הולך להיות מאוד, מאוד יחד. ומה לדעתך יהיה עם הגברים שקופצים במות במדינת ישראל? איפה זה עומד היום? חסר, אני אגיד לך עוד איזושהי מתמטיקה. בשביל לגדל קופץ מות, זה צריך להיות 15 שנה. בשביל לגדל את הקופצת מות בקפיצה במות זה 7-8 שנים. אז קצת גם יותר קל לקחת בנות ולהביא אותם להישגים. ובוא נראה, אני לא רוצה להגיד, אבל בינתיים אני לא רואה שזה מישהו יכול להגיע ל-24 לפריז. יש לב סקוריש, אבל הוא צריך להתאמץ קצת יותר חזק. הוא קופץ 5.50 וזה לא מספיק. מה השיא העולמי היום? 6.18. הילד משוודיה, אבל גר בארצות הברית, קופץ מגיל 5, אבא שלו מאמן,
אז חוזרים עכשיו שזה אתה צריך להתחיל את הענף מאוד מוקדם בשביל ללמוד את השדות ואחר כך לעשות את ה, לעשות את ה, לעשות את הכוח בכל. הייתי עם אחד מאמן, הוא סיפר לי ככה, זה כמו משימה בשבילך. אז בשביל לגדל את הספורטאי קפיצה במות 15 שנה, 5 שנים אתה מלמד לו טכניקה. עוד 5 שנים אתה כאילו מגדל אותו פיזיות. כן, בונה אותו, בונה אותו. ועוד מה עוד 5 שנים הוא צריך לעשות? מה? אני שואל אותך, אני הסברתי לך, 15 שנה, 5 שנה, 5 שנה טכניקה ויסודות, עוד 5 שנים כוח להתקדם, ועוד 5 שנים. תחרויות? כסף. כסף. תחרויות וכסף, וכמובן זה החלק של ספורט, שזה צריך לתת מוטיבציה בשביל להתקדם משהו, לא יודע, זה... אתה בתקופה שלך היה לך ספונסר? לא משהו שזה מאוד, מאוד עזר לי, אני יודע שזה יש עכשיו ספורטאים עם הספונסרים, זה באמת נותנת להם גב להיות קצת רגוע, ואני יכול להגיד תודה רבה לכל ספונסר, מה שתומך לספורטאי זה עובד, זה פשוט זה נותנת לו, אפילו לא שעובד, נותנת לו התחייבות אישי לעשות משהו. וזה באמת, זה באמת מגיע, אבל זה צריך להיות בהדרגות, ואני מקווה שזה הדור הצעיר גם יקבל את הבמה בשביל להגיע להישגים. אני שמעתי משהו שהיה לי קשה להאמין מההיכרות שלי איתך. אתה יודע, גם כמו שאמרתי, אני עוד פעם חוזר על ההישגים שלך, כי זה לא נורמלי. זה גם להיות אלוף אירופה פעמיים, גם סגן אלוף עולם, היית גם אלוף אירופה באולמות, כל ההישגים שלך, ניצחת את נינג'ה, VIP, ומישהו אמר לי שאתה, יש לך פחד גבהים. נכון, היה לי פחד גבהים, לא יודע, כי מאיפה, היה לנו מעגל בציול בפריז, יש שם מעגל בתוך ליד הכיכר גלגל ענק, הגלגל ענק. גלגל ענק, אני לא יודע, אני הייתי יושב שם, ופעם אחת נסענו גם עם ילדה דיאנה לבת מצווה בפריז, בדיוק היה שם, בדיסלנד, אז היה צריך להיות עם רכבת כזאת, לא יודע. כן. וואי, אני עדיין לא יודע. אני בדיוק כמוך, אתה יודע, אני הייתי מתעמל, סלטות, סוכרות, מתח, זה הכל בסדר. נסעתי עם הבן שלי לפני כמה שנים לדיסנילנד, אני חשבתי שאני מת. חשבתי שאני מת. לא, זה באמת לא פחד, אבל זה משהו, נראה לי שזה... זה לא נעים, זה לא נעים. בגלל שאתה יודע שאתה היית באוויר כמה שניות ואתה נוחת, פתאום אתה עולים לך, עולים, ואתה יודע, כאילו, חבר'ה, אפשר קצת למטה קצת יותר מהר, לעשות סיבוב יותר מהר, אבל אני חושב שזה גם סוג של, לא יודע, זה צריך שרופא ייתן לנו לאמן. שטויות, תאמין לי. אלכס, אנחנו כמעט שעה ביחד, והאינסטגרם נותן לנו שעה, זה עובר נורא מהר, אני מסתכל על השעון, אני אומר, יו, כבר 55 דקות, ולא הספקתי עוד אפילו, אתה יודע, יש לי עוד כל כך הרבה דברים. רשמתי פה כל כך הרבה דפים, אבל הספקתי חלק. אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות, כאילו שתענה אינסטינקטיבית, בלי לחשוב יותר מדי. בסדר? כן. ים או בריכה? ים. בוקר או ערב? ערב. רגע, מה, אתה היית מאלו שקשה להם? סיפרת שהיית קטן עד השנייה האחרונה, אתה ישן. בבוקר, היו מוקדמות בבוקר, תנו לי, לא יודע, למות. בבוקר, לא יודע, שום דבר, בבוקר, לא הולך. תגיד, ובצהריים היית ישן, בתור ספורטאי? כן. לוקח בין אימון בוקר לאימון ערב. כן, הבוקר, כן, היו לנו בילדות, שלפני ארוחת בוקר היינו צריכים לעשות איזשהו חימום, זהו, אני... עונש. אני לא אסתפק.
הייתי רץ שם ולא ממשיך, אבל זה לא לכולם. אני רואה שפה אין הרבה אנשים, אז אפשר לסדר. אני ממשיך עם השאלות הקצרות. המבורגר או סטייק? סטייק. פיצה או סושי? פיצה. וויסקי או וודקה? וויסקי. בוא נלך לשאלה קשה. פוטין או טראמפ? ביבי נתניהו. אופה! אבל אני חושב שזה שני אנשים שזה מובילים, ומישהו עושה את פוליטיקה זה משהו אחר, אבל זה פה קשה להבין מה בדיוק. אתה יודע, אבל אני דווקא באופן אישי מעדיף את פוטין, כי הוא ספורטאי. כן, אבל אמריקה נותנת לנו הרבה, אז פה קצת... אין ספק, אין ספק. אז אם אתה פוטין, אני טראמפ. יאללה, בכיף. טישרט או חולצה מכופתרת? בוא נגיד, מה שאשתי אומרת לי, אני לובש. אופה, איזה תשובה, היא שומעת, היא שומעת? נטלי, שומעת? קיץ או חורף? חורף. בארץ אני אוהב חורף מאוד, אבל אם זה בירקוטסק, זה קיץ. ירקוטסק, כמה היה מעלות בחורף אצלך בסיביר שם? קודם כל זה השלג מתחיל להיות על האדמה משהו סוף אוקטובר, תחילת נובמבר, ובחורף יש חודש שזה יש מינוס 25, מינוס 30, כאילו חודש פלוס מינוס. זה עכשיו, זה גביר מאוד השתנה, אבל למשל בלילה יש עד מינוס 50, עד מינוס 40, אתה היית צריך... וואי. לפעמים זה בבוקר, האוטו לא מדליקת, ואתה לא יכול להניח אותה, ולא יודע, זה כל מיני סיפורים שם, אתה צריך להיות לו בגרש, ומישהו הדליק, ו... מטורף, מטורף. כלב או חתול? כלב, יש לי כלב. כלב. איזה כלב יש לך? וואלה, איך קוראים לו? קוראים לו וילי, וויליאם, הוא כבר בן 12. אוי. עמוד. זה בן משפחה, זה כמו, זה בן משפחה, אין? לא יודע, כן, זה כלב. אבל זה מגיע מצד של נטלי. היא אוהבת כלבים, אז אני הצטרפתי פה. יפה, יפה. אני שואל אותך שאלה אחרונה, שאני בטוח שאני אולי יודע את התשובה, אבל אימון או שנת צהריים? איך? ללכת לאימון או לישון צהריים? ללכת לאימון, ואחר כך לישון, לא, ללכת לאימון. אני חושב שזה אימון, זה משהו, זה היה כיף. אני אגיד לך שזה התאמנתי, היה כיף. לא היה קשה, אבל היה כיף. היום אתה עדיין מתאמן? אתה שומר על כושר היום? הרבה הולך בהליכה, אם זה אפשר, אז הליכה פחות, יש לי זמן לעשות משהו ספציפי, אבל אני חושב שזה הגיע הזמן. כמה שאפשר זה יותר הליכה. איפה שאפשר ללכת, אני הולך. 20 דקות, בסדר. אני יכול, לא יודע, עכשיו אני נמצא במשרד, אז אני חוזר הבית, אז... קילומטר וחצי, בלי אוטו, אני הולך חום, אבל בסדר, מסתדר. נהדר. או נלך מהר כמו בספורט. נהדר. אלכס אברבוך, אני רוצה ממש ממש להודות לך שהייתה לנו את ההזדמנות לשוחח ככה. אני מקווה שאני אראה אותך בקרוב, שנתראה עוד פעם באירועים ספורטיביים, כי אני כל כך נהנה להגיד במיקרופון, שנמצא איתנו, אלוף אירופה, אלכס אברבוך, הגדול מכולם, כל כך נהנה לראות אותך, תבוא לבקר אותנו גם באולם התעמלות. הרבה הרבה בהצלחה בכל מה שאתה עושה, אתה בעיניי נכס למדינת ישראל. תמשיך, אל תוותר, גם אם יש קשיים בדרך, תמשיך. תודה, ואני אגיד לך שזה הרבה אנשים על הדברים קטנים מאוד עזרו לי, כאילו נתנו לי איזשהו, לא יודע, זה כוח בשביל ללכת, אפילו אחת, שתיים, אני אחר כך אולי זה באמת הזכיר אותם, זה עכשיו לא רוצה להגיד, ותמיד מה שאתה נותן את הבמה ולהזכיר, ואני אגיד לך שזה, עד שספורט התחיל לעזור אחד על שני,
ולקדם אותו ולהתחיל לדבר מה שיש לנו, מה אנחנו רוצים, אנחנו חייבים זה. כי תאמין לי, היה לי מצחיק שזה מישהו בגיל 40 אמר לי שזה אני בהתעמלות. אמרתי לו, זה לא התעמלות, אבל כאילו אתה קופץ שם, עושה משהו, אבל אני אמרתי לו, התעמלות זה אתלטיקה. חשבתי שזה היה סיפור, וזה באמת היה שהאיש שם